טוב, ערב טוב לכולם. שמעתי על ספר, נקרא You Can Make the Difference. אתה יכול לשנות, אתה יכול ליצור את השינוי. כותב את הספר אישה בשם וגשל. מספרת שהיא, לא על אף אחד מישראל, אישה נכה. מוגבלת, שהיא נצרכת לכל מיני אביזרים, עזרים, כדי להתנועע. היא הגיעה לאיזשהו אדם שהוא מנכ"ל חברה לעזרים כאלה, לאנשים מוגבלים. היא באה להיפגש איתו כדי לרכוש מוצר כזה או אחר, וכשהיא רואה אותו, היא מזדעזעת. היא רואה אדם פגוע, אדם מוגבל, נכה, ברמות נוראיות, היא אומרת. אני לא רוצה אפילו לתאר, התיאורים הם פשוט מזוויעים. הוא מוגבל מכל כיוון אפשרי. לכאורה, היא אמרה, הייתי אמורה לצאת מהמשרד שלו עם הרגשה של רחמים, עם הרגשה של אפילו דחייה. לעומת זאת, היא מספרת שיצאתי מהמשרד שלו, חדר שלו, יצאתי שמחה, מאושרת ומלאה, ולו רק מפאת הסיבה שראיתי יושב לפני אדם מוגבל, חיצונית, אבל מצד שני אדם מלא חיות, מלא שמחה, שלכאורה העולם לא שייך לאנשים כאלה. העולם לא בנוי לאנשים מוגבלים כאלה, לכאורה העולם שייך לאנשים שהולכים, רואים, מדברים, רצים. והאדם הזה הוא בדיוק ההפך מכל הדברים הללו. ובכל זאת תראה מה האדם הזה עשה. הקים מפעל שלם, נוסע בכל העולם, אדם עשיר מאוד, נשוי עם ילדים. היא אמרה, ברגע שראיתי את הבן אדם הזה, כל כך התמלאתי עוצמה. ואומרת שמה אותה וגשל, לנכים יש צעקה. אל תסתכלו על החיצוניות שלנו, תסתכלו פנימה. ואומרת שם אותה וגשל שאולי זו זעקה של לא רק של נכים, אלא אולי זו זעקה של כל אחד מאיתנו. אל תסתכל דווקא על המעטה החיצוני שלי. על הצורה החיצונית שלי, תתבונן טיפה פנימה. אני בן אדם עם רגשות, עם אהבות, עם עליות וירידות. ועל זה אני ארצה לדבר היום, על המבנה העוצמתי הזה של האני הפנימי. כיצד הוא בנוי? ממה הוא מורכב? ונראה גם לאן הוא חותר. זה הערת אגב, שלפעמים דווקא החיסרון של האדם יכול להוות עבורו מקפצה. אני חזרתי עכשיו מלוס אנג'לס, היינו לוס אנג'לס, ניו יורק. פגשנו אדם שעשה מהחיסרון שלו יתרון. האדם הזה מגמגם. לכאורה זה אמור להגביל אותו, עכשיו הוא אמור להיות חסר ביטחון כזה. להפך. בגלל שיש לו מין לקות בדיבור, הוא נשמע חמוד כזה. זאת אומרת, הוא כמו ילד כזה. ולכן הוא כל כך מצליח בעסקים, שהוא אומר שהרבה הוא זוקף את זה דווקא לזה. כי אני נשמע אמין. אדם שיודע, עם לשון חלקלקה כזאת, עורך דין כזה טוב, אתה יכול לסובב אותך לאצבע הקטנה כי הוא יודע איך לדבר. אני לא יודע לדבר. אז אנשים כביכול, במקום לשמוע את הפה שלי, שומעים את הלב שלי. וממילא זה חודר, כי מה עם הפנים אל הפנים? כן, לב האדם אל האדם. והוא זוקף את ההצלחה שלו דווקא לחיסרון. לפעמים אדם שנמצא באיזשהו חיסרון מסוים, לא הולך בחיים. לא יודע, אין עבודה, יש עבודה, לא הולך בחיים. לפעמים דווקא החיסרון זה יכול להיות מעלה. יש לי שני חברים כאלה. עם לקות בדיבור, גמגום קשה אפילו, יש לי חבר, שאני חושב שזה דווקא סוד ההצלחה שלו בחיים. סיפרת לכם על פעם הילד המגמגם? סיפרת לכם על זה פעם? אה, פעם איזה ילד, טוב, בינינו עכשיו, טוב. היה איזה ילד,
הוא ואימא שלו גרו בניו יורק. הם מגיעים לדירה, הם רואים המעלית לא עובדת. הוא אומר לו, יאללה, עולים למעלה ברגל. מתחילים לעלות. כל הדרך הוא, אומר לו, שקט, נו די, שקט, בוא נתן לעלות למעלה. כל הדרך, אומר לו, די, תפסיק, יוסי, שנעלה למעלה, נדבר, אין לי זמן עכשיו, בוא נעלה, אני גם ככה מתלשפת. והוא כל מה, מגיעים קומה 60, די, ככה נוטפת, מה אתה רוצה? אומר לה, אמא, שכחתי את הבטחות למטה. אומר לו, תגיד לי, למה לא אמרת? בוא למטה כבר. מתחיל לרדת, כל הדרך, למה עכשיו אתה אומר, די, שקט, שקט, נו. כל הדרך למטה, מגיעים למטה עוד 60 קומות. אומר לו, די, מה? אומר לה, איש, אני צחוק איתך! לפעמים החיסרון, אם נשתמש בו נכון, אתה יכול להתעלות דרכו. זה מה שחז"ל אומרים משה רבנו, כאשר גם הוא, דרך אגב, היה לו קושי בדיבור. תראה איזה מנהיג הוא נהיה. אבל מעבר לזה, חז"ל אומרים שהסוד של משה רבנו היה כאשר נגלה לו בסנה, בורא עולם, ואמר לו, של נעליך מעל רגליך, כי האדמה אשר אתה עומד עליה אדמת קודשי. אדם תמיד חושב, אם היה לי, אם איזה, לא המצב בו אתה נמצא עכשיו, איתו תתמודד. המצב שבו אתה נמצא בו אדמת קודשי. תוריד את הנעליים, של נעליך מעל רגליך את החציצה הזאת ביני לבין בורא עולם כביכול תוריד. ועם מה שיש תתמודד, תוציא את המקסימום מהמצב הזה עכשיו. אבל איך מוציאים את המקסימום? שימו לב טוב. חז"ל אומרים שספר בראשית כולו מהווה מעין הקדמה לכל התורה כולה. התורה למעשה מתחילה מספר שמות שהוא ספר רחוקים יותר. כל תולדות עם ישראל מתחיל דווקא ממצרים, מעמד הר סיני וכן הלאה. ספר שמות. ספר בראשית הוא בגדר, ככה חז"ל מכנים, ספר הישר. בעזרת הספר הזה אדם בונה את האישיות שלו. בחזקת דרך ארץ שקדמה לתורה. קודם כל תבנה את האישיות שלך. ואחרי זה תהיה כלי מסוגל לקבל תורה. ודאי שאנחנו לא נוהגים ככה היום, עד שאני אהיה בן אדם ייקח לי לפחות עד גיל 80, ואם אז אני אתחיל ללמוד תורה, יצא ממני באמת משהו. אבל אנחנו עושים בד בבד עם הכל, אבל הרעיון הוא שיש יסודות. ואני רוצה לדבר היום על היסודות, שאתם תראו עד כמה זה עוצמתי. זה חולש על העולם כולו, ועל כל אחד מאיתנו בפרט. העולם למעשה היהודי התחיל מאברהם אבינו. הוא האבא הראשון שלנו. וזו הסיבה שחז"ל אומרים, באברהם התחלנו, ועם אברהם נסיים. מי שמתפלל פה יודע שבתפילת 18 הברכה הראשונה מסתיימת, מגן אברהם. למרות שאנחנו אומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, מסיימים מגן אברהם. למה דווקא בו? תכף ננסה להבין את העומק של הדברים על פי הקבלה. הדברים האלה עוצמתיים מאוד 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 מאוד. שימו לב טוב. חז"ל אומרים שאברהם אבינו הוא סוף תקופה ותחילת תקופה. התקופה שלפניו היה אדם בשם נוח. לנוח נולדו שלושה בנים. שם, חם ויפת. אני אשים את זה בסדר הנכון, חם, יפת ושם. כנגד שלושת אלו, לכל אחד מאיתנו, יש נפש, רוח ונשמה. כנגד חם, אתה מסביר כל אחד מי הוא ומה הוא, מקבילה לזה הנפש של האדם. כנגד יפת, מקבילה הרוח. וכנגד שם, מקבילה הנשמה. אם נבין מי הם שם חם ויפת, כי לכל אחד מאיתנו יש בתוכו שם חם ויפת, נבין לאן העולם חותר, וכל אחד מאיתנו אמור לשאוף גם שם ולשם להגיע. שימו לב טוב. קודם כל נפתח עם שאלה. אני אשאר לאשתי בעזרת השם כל ערב, סליחה, לא צריך להגזים. כל ערב שבת,
אני שר לה שיר שנקרא אשת חיל. באמת. שר לה, אנחנו כל הילדים עומדים סביב, אני שר לה אשת חיל ממצא. וכל הילדים כאילו מודדים אותי, יאללה, אבא. לא, זה מרגש. פעם היינו עושים יותר, אבל היא כאילו מתביישת מזה, אז אנחנו לא עושים. פעם היינו כאילו ילדים מסתובבים סביבה וכאילו שרים לה אשת חיל ממצא. זה חמוד, ממש חמוד. אבל כאילו שיש ערוכים, זה לא עולה כאילו יופי. אחד הפסוקים שמה, ומי ששר, תשים לב מה אתה אומר. אני אומר לה, והייתה כאוניות סוחר. זאת אומרת, אני מחמיא לה, את דומה לאונייה. ואונייה סוחר. סליחה? אם אתה תבוא לאשתך, תגיד לה, בזמן האחרון נהיית אונייה, אונייה. צריך להרחיב לך את הפתח, שתיכנסי למעגן פה. זה מעליב! איך שלמה המלך תיקש, אני אגיד לאשתי שהיא כאוניות סוחר, מה זה אונייה? אולי תדיוק אוניות סוחר בלשון רבים, למה דווקא באוניות בלשון רבים? שימו לב טוב איך זה עובד. חז"ל אומרים, אוניות, פירוש המילה, מסביר המהר"ל, אוניות שני אני. אני ברבים זה אוניות. לכל אחד מאיתנו יש לו שני אני. יש אני אחד. ששייך לאני הקולקטיבי, נקרא לזה, אני חברתי. זאת אומרת, שאני בא להתקבל לעבודה של נתונים, מי אתה? אני מסביר, אני ככה וככה, בן של ככה וככה, גר בעיר כזו וכזו, תואר כזה וכזה. זה האני החברתי. ויש אני פרטי. שאני אומר, אני אוהב אותך, אז אף אחד פה בחדר, ולא אולי בעולם, לא אוהב כמוני. זה משהו אישי מאוד. אני עצוב. איך שאני עצוב, אף אחד לא עצוב כמוני. זה מאוד מאוד אישי. זה האני הפרטי שלי. אוניות סוחר. חז"ל אומרים שלצערנו הרב, העולם בו אנחנו חיים, תכף נגדיר אותו, הוא עולם חיצוני מאוד. עולם שהחברה בולעת את היחיד. היחיד כל כך אכפת לו מה אומרים עליו, איך הוא נראה בפני החברה. בעיקר נשים, לכן אני אומר את זה אוניות סוחר לאשתי. אל תכעסו עליי. אבל לאישה יותר חשוב, אני מכליל כרגע, אולי אני טועה, אבל לאישה יותר חשוב איך שהיא נראית בעיני אחרות או אחרים מאשר הגבר, ואני אסביר למה אני מתכוון. גבר, אכפת לו איך שהוא נראה כי הוא רוצה, סליחה על ההגדרה, לצוד נשים, כן? הוא רוצה לראות טוב, כאילו הוא למשוך את בני המין השני. תודה, אני... אצל נשים זה לאו דווקא כך. למשל, אני מכיר נשים חרדיות, סליחה על ההגדרה, לא אכפת לי, נשים דתיות, לא משנה איך נגדיר אותן, שהן מבינות שיש עניין של צניעות, ובכל זאת, יש להן ניסיונות מאוד קשים. תבוא פעם לרבי עקיבא בבני ברק, אתה לא תהיה סגור על עצמך לאן הגעת. האם הגעת לאיזשהו מסלול דוגמנות? כי כל המרביצה בפאה שלה ככה, ובגדים צמודים, כאילו באמת יצא עכשיו מי אני לא יודע איפה, והיא חרדית, כאילו, מה קורה לך? אז היא אומרת לך, לא, אני לא מנסה למצוא חן בעיני הגברים, כי בכלל לא אכפת לי מהגברים, אני אוהבת בעלי. אבל חשוב לה להיראות טוב אפילו בעיני נשים. זאת אומרת, מאוד חשוב לי איך שאני נראית. אצל הגברים זה פחות. אני זוכר שהיינו בצבא, מה אכפת לי איך אני נראה? גילחתי את השערות. זוז, כלבי, עכשיו כלבי. מה אכפת לי איך אני נראה? כולי זרוק כזה. שנמצא הביתה, אתה יודע, חברות, עניינים, צריך לסדר. אבל בצבא, אנחנו בין החבר'ה, לא כך אכפת לי איך שאני נראה. אצל גברים זה פחות. והייתה לאוניות סוחר. האונייה היא שטה מעל משהו. הכוח שמבטל את היחיד זה מים. שימו לב טוב. הכוח שמבטל יחיד זה מים. לכן אין מים בלשון יחיד. יש יד ידיים, רגל רגליים, מים זה בלשון רבים. אין מים בלשון יחיד. הכוח של החברה מיוצג על ידי מים והוא סוחף את כולנו. ולכן היחיד תובע במים. למה קוראים לזה תובע? תובע מלשון מטבע, מלשון טבע. כל המטבעות אותו דבר. החברה עושה אותי כביכול, מטשטשת את האני האישי שלי. היא מטביעה אותי, עושה אותי כאחד מכולם. מטבע, טבע, כולם אותו דבר. לכן כאשר אני בא לשבח את אשתי, אני אומר שהיא הייתה כאוניות סוחר, היא מלאה בסחורה, יש לה המון מה למכור. היא משתמשת בחברה.
אנחנו לא אנשים שחיים במנזרים, מנותקים מהחברה. אני משתמש בחברה כדי להתקדם, לכן אני שט מעל המים, אני נעזר במים, אבל אני לא טובע במים. כי אני רוצה כדי לא לטבוע במים, להגביר דבר אחד ספציפי, וזה את האני הפנימי שלי. את האישיות הפנימית שאני זה רק אני, ואין עוד אחד כמוני בעולם. כל אחד צריך להרגיש אני יצירה חד פעמית של הבורא. לא יצרו עוד אחד כמוני, לא יהיה עוד אחד כמוני, אני מיוחד שבמיוחדים. ואם זה תדע איך זה עובד, אתה אולי תגיע לתכלית שלך בחיים. אני אסביר למה אני מתכוון. שלושה בנים לנוח. חם, יפת ושם. חם, אומרים חז"ל, כשמו כן הוא, הוא קשור לחום, לייחום, לחימה, כעס. הוא קשור לכל הנושא של כוחות הגוף. לכן הוא מקביל לפן שנקרא נפש באדם. הנפש של האדם היא גם אותה נפש כמו הבעלי חיים, נפש בהמית. זה אחראי על כל הכוחות האינסטינקטים שלי, התאוות שלי, אני רוצה אוכל, רוצה שתייה, דברים מינימליים של קיום, של הישרדות, פרייה ורבייה, לא משנה, זה יצרים מאוד מאוד בסיסיים שיש אצל כל המין האנושי וכל מין החי בעולם. אין הבדל כמעט ביני לבין מישהו אחר בגדול. זאת אומרת, הכוונה היא, יכול להיות שיש מינון שונה, אבל כולנו עם אותם יצרים, כולנו עם אותם רעיונות, אדם הוא טבע, ברמת הנפש. חם, חז"ל אומרים שהוא היה קצת בעייתי. מה זאת אומרת קצת בעייתי? למשל, הוא עשה בלגן בתיבה. בתיבה היו בנים בנות נפרד. אסור היה להיות ביחד. כל אחד בצד שלו. חם התגנף בלילה. בוא בטיולים השנתי, אתה מכיר את זה? זה התגנב לאזור של הבנות. חם עשה בלגן. שלושה עשו בלגן, חז"ל אומרים. העורב, הכלב וחם. חם, אני אקריא לכם את הפסוק. ותבינו טוב שהפסוקים האלה, אי אפשר היה לכתוב אותם, אלא כן אם זו אינפורמציה אלוקית. הפסוק אומר ככה, אלה תולדות נוח. שם חם ויפת. וחז"ל אומרים שכל אחד קיבל תואר. חם הוא אבי כנען. לכן אדם ששבוי בחם, בתאוות, הוא כנוע, הוא עבד. אומר עליו הפסוק, ויאמר ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. חם הלך לאפריקה. כל יבשת אפריקה זה הרעיון של חם. לכן הם באמת חזקים מאוד בכוחות הגוף. האתלטים הטובים ביותר, המתאגרפים הטובים ביותר, בדרך כלל חם, הקהים יותר. כל העניין של התאוות זה עוצמה, אצלם זה יותר עוצמתי. אבל הם מקוללים, חס ושלום לא האנשים. היבשת, אפריקה שלי היא היבשת הכי מקוללת שבעולם. מה זאת אומרת הכי מקוללת שבעולם? זה היבשת השנייה בגודלה בעולם, היא הענייה ביותר. אי אפשר להצליח שם כמעט שום דבר. אפילו שהמערב, כשמו כן הוא, מתערב, מנסה לעזור, באפריקה כל שנה מתים מיליונים, מיליונים של בני אדם. יש שלוש סוגי מדינות. יש מדינות מפותחות, ארצות הברית, יש מדינות מתפתחות, ישראל למשל, ויש מדינות נכשלות. אפריקה זו מדינה נכשלת. כביכול יש עליה כללה. ארור כנען. תכף נראה שזה לא הם, זה כל אחד מאיתנו. כי גם אני חם, גם אני יפת וגם אני שם. רק זה רובן מסוים אצל כל אחד ואחד מאיתנו. חם אמרנו חום, חימה, כעס, עצבים. זה רבדים מאוד מאוד נמוכים. זה הנפש של האדם. הדרגה השנייה שאני מתעלה זה יפת. יפת אומרים חז"ל, הפסוק אומר פה, יפת אלוקים ליפת וישכון בו עלי שם. יפת משון יופי, חיצוניות. הגמרא אומרת יפיותו של יפת ישכון בו עלי שם. מה הכוונה? זה כבר תרבות יוון. יופי חיצוני, לא רק כוח הגוף, לא להיות חיה. בניית הגוף, פסל יווני. אני הייתי בניו יורק, אז היה לי חבר, הוא בחור טוב, הוא המאמן שלי, הוא מאמן כושר כזה שלי. קראתי החדר כושר, קרא אותי, קרא אותי!
אין בעיה, חכה, חכה. אבל מה, הוא אמר לי, תשמע, לי הפ... לא, כן? היה לי פעם, אומר לי, גוף כמו פסל. באמת, הוא ג'בר כזה, קול שלי, דלה. הוא אומר, היה לי גוף כמו פסל יווני. מה הכוונה? החיצוניות. יפת מלשון גם פיתף, מלשון של פיתוח. זה ארצות המערב, זה הרעיון של יוון, כי התחלה משם. כל התרבות המערבית יושבת היום על יוון. אם זה פריצת דרך, בכל דבר, אתם יודעים, יוון זה הבן של יפת. אם זה בהנליזם, אם זה באומנות, אם זה במוזיקה, אם זה בפילוסופיה. אין כמו הפילוסופיה עם יוונים, לא היה ולא יהיה. עד היום אין פילוסוף שמחדש משהו. יש או שאתה תהיה אריסטוטלי, כביכול מאריסטו, או הפלטוניסט, לא משנה, אבל אתה, יש לך זרם מסוים שהיום כמעט ואין מחדשים. בטח לא ברמה שלהם. אנחנו ניזונים, העולם בו אנחנו חיים, העולם המערבי, על יפת. אבל יפת גם זה השורש פיתח, שונה של פיתוי. החיצוניות הזאת היא מפתה. אדם נמשך אחרי החיצוניות. ולכן חזל אומרים, זה מקביל באדם לרוח. הרוח כל הזמן זזה. לכן המושג של יפת זה פיתוח, זה התפתחות, זה הישגים, זה כל אחד והאמת שלו. אין פה דרך מסודרת, אין פה מטרה, כל אחד זורם. לכן אתם תראו שהדור שלנו, עולם הערבי, ארצות הברית כביכול, פלורליזם, כאילו, כל אחד והאמת שלו, אני מכבד אותך, אוהב אותך, תהיה מצדי מופרע על כל הראש, אין לי בעיה. לא, בוא נזרום, בוא נזרום. לכן הרוח היא זורמת. הרוח תמיד בתנועה. רוח לא יכולה לעמוד במקום, כי אם היא תעמוד היא כבר לא רוח. רוח זורמת. וזה מה שאני אמרתי לכם, שאני חזרתי מלוס אנג'לס, דיברנו על זה על ה-2012. זוכרים שדיברנו לפני שטסתי? כל לוס אנג'לס מלאה, 2012. תראו, יש איזה סרט שהולך לצאת כנראה עוד שלושה שבועות, כי מדומני כבר לא זוכר. כל לוס אנג'לס מלאה, פלקטי, מה אני אומר לך, שלטי חוצות, בנצ'רים, כאילו ספסלים. 2012. זה אמרתם, זה משהו כל כך עוצמתי. למה זה כל כך עוצמתי? לא יודע, אמרתם, זה שבט המאיה, הסיפור אחד שלם. אבל הם מדברים על משהו שהולך לקרות עם השמש. היא הולכת להגיע לאיזשהו מקום בשביל החלב, שיגרום תהפוכות אדירות פה בכדור הארץ. מבחינתנו תראו את הדבר כמה עוצמתי. הם מדברים שהעולם עבר שלושה עידנים. העידן הראשון נקרא עידן תלה. אסביר למה אני מתכוון. יש שלושה מזלות, אחד אחרי השני. יש מזל חודש שבט, זה דלי. יש מזל חודש אדר, דגים. ומזל שלישי אחריו, זה מזל תלה ניסן. זה שלושה מזלות אחד אחרי השני. שימו לב טוב אבל. הם טוענים שהעולם הולך לעבור שלושה שלבים. הוא היה בעידן תלה, כאן, וזו הייתה הגאולה הראשונה של עם ישראל, מצרים. מצרים יצאנו דווקא בניסן מזל תלה. הוא מקביל לנפש של האדם. כי מצרים זה לא המצרים של היום, צריך לדעת טוב מאוד. המצרים שלנו הם ישמעאלים, זה לא המצרים שהיו פעם. המצרים של פעם היו חם. וחז"ל אומרים שלכן הם היו בעלי תאוות, מצרים זה הייתה ערוות העולם הנקראת. שיא הטומאה של כל מיני תאוות, עניינים אפלים, מצרים. חז"ל אומרים, אז היה מזל תלה, לכן הם בחרו דווקא את המזל הזה, כי תלה אפשר לקחת ממנו הכל. לוקחים לו את הצמר שלו, שוחטים אותו, לוקחים לו את החלב, הכל לוקחים ממנו. מצרים זה שיא הרצון לקבל, זה נקרא, תה, לקחת, לקרוע את הכל. זה היה מזל תלה. עם ישראל, מה המזל שלו, אתם יודעים? עם ישראל מעל המזל, גרסה אחת. גרסה שנייה, נכון שאנחנו מעל המזל, אבל יש לנו כן מזל אחד, וזה מזל דלי. מזל דלי זה מזל של ישראל, דלו דליטני. דלי יש לו שני מושגים, גם מלשון דלות, אנחנו כביכול עם ישראל. תמיד יהיה, עד שכמובן יבוא משיח, מבחינת דלות, כי בכל זאת, עניות יפה לישראל כתוב. שקטים, צנועים, בפינה, לא עושים הרבה רעש, ככה אמורים להיות. אמורים להיות.
בינינו, אבל תדעו לכם, אני מסתכל על זה, אני מזועזע. כל הבלגן שעושים בארץ, כל הרציחות, אני ראיתי, אני חטסתי במטוס, אז ישב לידי אחד עם עיתון. זה לא עיתון קטן, זה, הוא פתח את העיתון עליי ועליו. אין בעיה, יפתח, אח שלי, יפתח. הפחד שלי, מי היה בתמונה הראשית? זה הרוצח הזה, כאילו, הקווקזי. איך קוראים לו? זה, לא יודע איך קוראים. לא להזכיר את השם שלו אפילו. זה שרצח את משפחת זה. אושרנקו, שאינו מדמת צרות, זכרונו לברכה. רק ראיתי את הפרצוף שלו? אמרתי, בינינו, אל תכעסו עליי. גוי. מה זה גוי? רוצח כזה, פני השטן כתבו שם. איזה פחד. חביבי, זה לא יהודי. יהודי בחיים שלו לא היה עושה כזה דבר, זה ייבוא אישי מבחוץ. עכשיו אנחנו לומדים מהם, ברוך השם, לא? אנחנו לומדים נהדר. יהודי הוא בחיים לא היה עושה כזה דבר. אני, ככה לפי דעתם, תגידו, אני מכליל איזה שטויות. יהודי לא יעשה כזה דבר, אלא אם כן, הוא למד מתוצרת חוץ מה שקורה בחוץ. יהודי הוא עדין יותר. יהודים ככה חזל מכנים אותם, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. זה יהודי שקט, צנוע, לא שיפון ינס כזה. זה עשיו. עשיו זה העולם המערבי, תכף נראה יפת, חיצוניות. המזל של עם ישראל זה דלי, למה? כי בורא עולם מרים אותנו. דלו דליטני, אנחנו מתרומם למעלה, המזל של עם ישראל זה דלי. ולכן, שלושה מזלות אמרנו. מזל תלה היה בגאולה הראשונה במצרים. זהו הנפש, נפש בהמית. עברנו דרגה לרוח. רוח חז"ל אומרים, תסתכלו בכל ספר אסטרולוגיה אמיתי, אתם תראו שמכנים את העידן השני, עידן מזל, מה הבא בתור אחרי תלה? דגים. חז"ל אומרים דגים כנגד הרוח. למה? זו הסיבה שדגים הם אחד כנגד השני. תראו ספר אסטרולוגיה, מציירים, לכל זה פלא, כל מזל הוא יחיד. מזל תלה, מזל שור, מזל עקרב. כל החיות, אני מדגיש חיות, אל תקפצו לי תאומים, כל החיות יחידים. דגים היחיד הכפול, וכל אחד לכיוון שונה. למה? זה כנגד הרוח שבאדם, שהיא כל הזמן זזה. וזו בעיה אדירה, כי אין לו תכלית. לכן הוא נופל לפיתויים. פיתויים. מתי אדם נופל לפיתויים? כשאין לו מטרה. שפע. אתה בעניינים כבר נראה. צודק. אבל אם הוא נשוי, פה, איך קוראים לך? אופרי? אופק. אה, אופק, שפה. אופק אמרנו דבר חכם, מתי אדם נופל לפיתויים? כשהוא רואה איזה מישהי חתיכה. אם האדם הייתה לו, תכף נראה, משמעות. אם אדם הייתה לו מטרה, הוא לא היה נופל בפיתויים. מתי אדם נופל בפיתויים שאין לו מטרה ברורה? למשל, אדם רוצה לעבוד על עצמו גוף, או לא יודע, אישה רוצה להיות רזה. אם המטרה חזקה, שום מוגה לא תפתה אותה. שום מוגה, תשרוף אותה. אבל בגלל שהמטרה לא הכי חזקה, והפיתוי מתגבר על זה, אז אני רק מוגה אחד. רק אחד. רק אחד וזהו. אדם בלי מטרה הוא רוח. הרוח נושבת קרירה. למשל, מדוזה. תזכירו לי בסוף, אני צריך לדבר עליה. אני לא מבין למה הקדוש ברוך הוא יצר את החיה הזאת, סליחה שאני אומר את זה. היא נראית לא מועילה בשום כיוון. לפי דעתי, לא יודע, כאילו, בורא להם נגיד ברע, נראה לי דולפין, וזה השקית שעטפה אותה, והוא זרק את השקית, כאילו, יאללה, ניתה מדוזה. לא, לא, לא. לא מבין, סתם עוקצת, סתם את מסתובבת בעולם. אבל מה, מדוזה אין לה חוט שדרה, היא ככה, אתה יודע, לה שלוקחת הזרם, היא יפה. היא כמו רוח, אין לה חוט שדרה, אין לה מטרה. לאן את הולכת, גברת? לאן את הולכת? לאן שבא לי, כאילו, אתה יודע, יאללה, איזה יופי. עכשיו, זה בעיה, כי אתה רואה שהיא צפה לך למים, אתה לא יכול ללכת לברוח. אתה לא יודע, לאן זרמים, שלא יבוא לך את המדוזה עליך, כאילו, אתה יודע, זה מפחיד. אבל, שימו לב טוב, אני חוזר למה שאמרנו. גאולה הראשונה הייתה במזל תלה. הם מדברים שהכל זז למזל דגים. מזל דגים זה מזל של, אמרנו, יפת, יפיפותו של יפת החיצוניות, הפיתויים, הפיתוח! זה דברים חיוביים! זה העולם המערבי בו אנחנו נמצאים. כל אחד והאמת שלו. פתיחות! הכל מצוין. אבל אנחנו מגיעים לעידן השלישי,
ואיך קוראים לעידן בו אנחנו נכנסים אליו, אתם יודעים? עידן הדלי. הם אומרים שב-2012 זה נכנס לעידן הדלי בצורה עוצמתית, ואנחנו מקווים, מבחינתנו אם הגאולה הראשונה הייתה בתלה, הגאולה השנייה של פורים הייתה במזל דגים חודש אדר, הגאולה האחרונה תהיה במזל דלי. עידן הדלי, מזלו של ישראל, כי אנחנו צריכים את המים, אבל אנחנו שואבים אותם במידה המתאימה לנו. אני משתמש בחברה, אני לא נעלם בחברה שלי, את האישיות שלי. וככה כל עם ישראל, אפילו אם כל העולם הולך לכיוון אחד. הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. אני יש לי מטרה בחיים לכן, כביכול, אנחנו נקראים שם. השם האחרון, כנגד הנשמה של האדם, שם מלשון משמעות. שם הוא כביכול החכם. שם הוא המטרה של הכל. שם זה הכיוון. כי כשאמרנו שהיא אוניות סוחר, אז אמרנו זה שני אני. אבל פעם דיברנו זה ושאלנו מה זה פירוש המילה אני. אתה יכול להסביר לי מה זה אני? אמרנו שאני זה האן שלי. מה זאת אומרת האן שלי? כשאני אומר אני נוסע, לאן אתה נוסע? מה זה לאן? למה זה? למה זה השימוש? לירושלים, לתל אביב. לאן? זה כיוון של האן. אני זה האן שלי, זה המטרה שלי בחיים. אני צריך שיהיה לי מטרה בחיים. משמעות בחיים, זה השם שלי. זה בן האחרון, זה שם. כי אם אני נעצר ביבד, אז הכל אצלי חיצוני. אני אומר לך, אני חזרתי מלוס אנג'לס, שם היינו כדי לעשות רושם, אני לא מבין את הדברים, אבל לעשות רושם, כאילו שההרצאה תהיה, יואו, איזה הרצאה. אז עשו אותה בבברלי הילס. סדרת הרצאות בבברלי הילס. אני אומר לכם, זה כזה חיצוניות, סליחה שאני אומר את זה, אתם יכולים לחלוק עליי מה שאתם רוצים. זה כזו חיצוניות מגעילה. אדם חי בבית, אני אומרת, איזה בית זה? זה האורווה. איזה אורווה? זה המלונה של הכלב. האולם הזה, מלונה של הכלב. איזה בית? אני נכנס לבית, לא הבנתי לאן הגעתי. הלו, לאן הגעתי פה? למוזיאון? לא, זה אל תיגע בי הכל. כאילו, תמונה במיליון דולר. הכרית, אל תשב עליה, שנייה, זה כרית תהיה. מה קרה לכם? מה קרה לכם? והכל חיצוני, אתה מבין? נכנס אחד, סליחה שאני אומר את זה, אל תכנסו עליי. נכנס איזה אחד, אני אומר לך, פה בארץ לא היית יורק עליו. לא היית יורק! בא מאיזה שכונת מצוקה, מה זה הרסבות? חמוד, חמוד, אין לי בעיה. אופה, אל תכנסו עליי, אני סליחה שאני מתבטא ככה, אבל שרות ברמה. התלבטתי, האם הוא עשה קורס או שהוא נולד כזה? לא, וואלום! אתה רואה, טיפוס! אבל איך שהוא נכנס כולם, וואו, שלום, מה העניינים? למה אתה חושב? הוא לא רק מיליונר, הוא מיליארדר. ברמה כזאת היא שהכל כזה חיצוני מגעיל. מה זה קשור? אם אתה אוהב אותי בגלל שאני זה אני. אז אין לי כסף, נו, אז מה? אז אני פחות שווה? אני לא מבין. רק בגלל שהוא בבא בפוזה שלו, ואין לי בעיה שבא באיזה פוזה שהוא רוצה, סבבה, אני אוהב אותו. רק אני אומר לכם, זה כזה חיצוני מגעיל. ואם היינו נתקעים פה, העולם לא היה מגיע לשום תכלית. אם היינו עוצרים ביפת, ברוח, לרוח יש עוצמה אדירה, היא לוקחת כל כוחות הגוף משעבטה לכיוון שהוא רוצה. אבל הרוח הזאת היא לא הולכת לשום מקום. אני אומר לך, תראה את החבר'ה מבברלי הילס, יש להם כל מה שהם רוצים. יש להם כסף, בריאות כביכול, כביכול אני אומר, כי לא לכולם יש בריאות שם. אבל נגיד, כן, אתה חי בעולם של אמריקה. חסר לך דבר אחד, אין לך משמעות לחיים. אתה האדם הכי אומלל בעולם. איך אמרה לי שם מישהי? היא חיה בכלוב של זהב. כלוב של זהב. כי אדם אין לו משמעות בחיים. חסר לי את הפן האחרון של שם, של עם השם, של משמעות של השם הפרטי שלי. מה המשמעות של השם של האדם? איך הוא אומר? מה הוא אומר? איך אני יכול לנתח את האדם על פי שם האדם? האם זה אומר מה יהיה העתיד שלי? כל זה ועוד אחרי ההפסקה.
המקדונלד של הקוסמוס שלח לי משהו, אני צריך להתמזג איתו כאילו? יופי, הרב, זה היה משהו. אמרנו שהפסוק אומר, והייתה כאוניות סוחר, אמרנו שאוניות זה אני ברבים. כאשר האדם מורכב משני סוגי אני, האחד הוא אני חברתי, כללי, היחס שלי עם הסובב, ויש אני פרטי. האדם צריך להיזהר לא לטבוע בחברה, במים שבעצם הם מטשטשים את הזהות האישית של כל אחד מאיתנו, ולזכור שאני זה אני. אני מיוחד, אני נדיר, אני יצירה חד פעמית של הבורא. אני צריך להרגיש כאילו אם אני בת, אני הבת היחידה של הבורא יתברך. הוא קרוב אליי, אני אוכל לדבר איתו, אני לא עושה חשבון לאף אחד. זה אני והוא, ולא משנה מה אומרים לי, לא משנה מה אומרים עליי, חשוב מה אני מרגישה בפנים. ולכן אמרנו שהאני הפנימי של אדם מורכב משלושה חלקים, נפש, רוח, נשמה, כאשר הנפש מקבילה לאותו אדם שהיה נקרא חם, חם, משל משון חום, חום הגוף, ייחום אמרנו, חימה, כל המושג הזה של דברים גשמיים, תאוות גשמיות. חייו יחידה, אלו נקראים אורות מקיפים לאדם, והם לא קשורים לעני הפנימי. שאלה טובה, אבל זה קשור יותר לבחינות רוחניות, אשר החיה יהיה האור המקיף הפנימי יותר, שצמוד לאדם בלשון הרחוב אורה, והיחידה הזו בחינה עוד יותר גבוהה, שהיא כבר נמצאת מלמעלה, רק משליחה על השאר, אבל הם לא קשורים לעני הפנימי של האדם. ממילא, המושג הזה של רוח, כבר דרגה יותר גבוהה, יפת, לכן הרוח היא בתנועה, היא המושג של בחירה חופשית, לכן היא מיוצגת, אמרנו, ברעיון של המזלות, במים של הדגים, שהם כביכול בתנועה מתמדת אחד כנגד השני, לכן אמרנו זה עולם מערבי, עולם של יוון, אבל לצערנו הרב, היוון הזה, אומנם הוא חזק מאוד בדיבור, פילוסופיה, מחשבה, הכל טוב ויפה, אבל הוא רק בדיבור רוח ממללה, אומר הפסוק. זה הכל דיבורים, דיבורים, חיצוניות, לעשות רושם על השני. ממילא אין לזה תכלית, אין לזה כיוון. יכול להיות שיש לי הכל ואין לי כלום. לכן חז"ל אומרים שיוון, מה פירוש המילה יוון? יש עוד מושג כזה, נראה מי ידע. זה מתחיל במילה טיט היוון. שמעתם על זה פעם? מה זה טיט היוון? הכוונה יש אדם שוקע כמו בבוץ תובעני כזה. החברה, היוון, החיצוניות, יכולה להטביע את האדם פנימה. לכן אומרים מקובלים יוון, זה שלוש עתיות, כאשר המטרה היא לרדת למטה, י' ו' ונון, המגמה ירידה מטה. אדם תובע בכל החיצוניות הזאת, בגועל נפש הזה, שהוא עצמו מרגיש את הגועל נפש הזה. אבל כל כך חשוב לו הריצוי של החברה, שהוא שוכח מעצמו. ולכן התכלית היא וישכון יפת באוהלי שם. שם אמרנו, מביע כבר דבר אחר לגמרי, נשמה. פן גבוה מאוד מאוד מאוד. מעין איזשהו מגדלור שאמור להאיר את הדרך. לכן אנחנו אומרים נשמה שנתתה בי טהורה היא. הנשמה היא כל כך קדושה, גם אם אדם עושה עבירה, מביא הארי הקדוש, אם אדם למשל כועס. הנשמה עוד בורחת קצת לפני כן. לפני שאדם אפילו מתחיל לכעוס, הנשמה בורחת כדי לא להיטמע. אתה לא יכול לפגוע בנשמה. איך היא יודעת? אם יהיה לנו פעם הזדמנות, אני אראה לכם את זה. משהו מדהים, מדהים, מדהים. כמה אדם הוא כמעט קורא את המחשבות, או רואה את העתיד. יש מחקר שעשתה אוניברסיטת נבדה. אולי דיברת לכם, אבל בקצרה נגד את זה. המחקר הזה לקחו סטודנטים, הושיבו אותם מול מחשב, והמחשב פולט תמונות אקראיות. בקצב מסחרר. עכשיו, חלק מהתמונות הן תמונות שקשה לראות אותן. זאת אומרת, ברגע שאדם רואה, אם הוא מחובר לאלקטרודות, אני ארגיש שיש שהוא נמצא לאיזושהי מצוקה מסוימת, צלידה מסוימת. זה מגעיל אותו. תמונות קשות לראות. הגילוי המדהים, שאם היה לנו זמן הייתי מראה לכם את זה אולי בסרט, הגילוי המדהים שלהם זה שהמחשב זורק בצורה אקראית. האדם לא יכול לדעת איזה תמונה הולכת לקפוץ לו מול העיניים. אבל ברגע שאתה רואה את הגרף של מצב המצוקה של האדם, הם גילו
כמה שניות לפני שהוא רואה את התמונה המגעילה, כבר הגוף נכנס לכוננות ספיגה כזאת. משהו מגעיל לך לבוא. עכשיו, איך הוא יודע? המחשב זה רק בצורה אקראית, אין שום סדר, בכוונה אין סדר. כביכול הנשמה של האדם, הפן הפנימי מיות של האדם, כי הוא רואה את העתיד. הוא רואה מה הולך לבוא, למרות שהעתיד עדיין לא בא לידי ביטוי. דבר מדהים שיש לכל אחד מאיתנו. ממילא אומר הרי הקדוש ברגע שאדם חוטא, הנשמה בורחת עוד לפני כן, כדי שלא תיפגם, שלא תתלכלך. אנחנו עם ישראל, שייכים לשם. לכן לצערנו הרב, כאשר כל האנטישמי יודע שאנחנו אנטישמי, אנחנו שם. ודרך אגב, אמרנו שבאברהם אבינו התחלנו, באברהם אבינו אנחנו מסיימים. הוא הראשון שכביכול התחיל לקרוא בשם השם בעולם. התחיל להפיץ שיש בורא לעולם. הוא הראשון עם חוט השדרה הרציני, כאשר כל העולם מצד שני מנסה לבלוע אותו, להטביע אותו. אברהם אבינו אומר לו, יש בורא לעולם. אני הולך עם האמת הפנימית שלי ואני לא נכנע, לא נסחף עם אף אחד. ולכן, לאברהם אבינו אמנם היו שני בנים. שניהם קשורים לשם השם. האחד קוראים באמת ישראל, זה אנחנו הממשיכים. אבל איזה עוד עם אחד ויחיד בעולם שיש בו את שם השם. בשם שלו זה ישמעאל. ולכן אתם תראו שמת בני דודינו הערבים מזכירים הלוך וחזור כל הזמן את שם השם. כל הזמן אצלם על איזה בסמילה, רוב על דברים כאלה, אני כבר לא זוכר כמה זה. לא, אלחמדלילה, כל מה, לא. כל הזמן. כן, נכון. לכן חז"ל אומרים שלעתיד לבוא, זה המאבק האחרון. בין שני עמי השם. מי כביכול באמת הוא עם השם האמיתי? אנחנו אמרנו שזה המאבק, פעם דיברנו על זה, על מאבק של בין השפחה ובין הגבירה. אמרנו שלכאורה, הערבים הרי סוברים שהם באמת עם השם, שאנחנו שיקרנו. לא הייתה עקדת יצחק, היה עקדת ישמעאל. כל המהלך שלהם הפוך, זאת אומרת, אנחנו כביכול מתחרים על אותו שטח. לכן מתחרים על ארץ ישראל, הארץ שהובטחה לאברהם אבינו. אנחנו שני העמים היחידים שעושים ברית מילה. הרי גם עשיו, וזה גם הוא שייך לשושלת, לא, אבל זה שני העמים היחידים שנלחמים על אותה טריטוריה. המלחמה האחרונה, חזן אומרים, בסוף שבסוף. מי יקרא בשם השם? לכן השם בא להביע משמעות, שליחות. עם ישראל נמשל לכוכבים, ובכל זאת כתוב בחז"ל שבורא עולם מונה מספר לכוכבים, לכולם בשם יקרא. למרות שיש מיליארדי כוכבים, כל כוכב יש לו שם. לכל יהודי, לכל אדם יש לו שם, שם. למרות שאני חלק מכוכב, איך יש מיליארדים כמוך? לא, יש לך את השם שלך. השם זה המשמעות, זה לשם אתה צריך להגיע. לממש את הפוטנציאל האישי שלך. רק בדרך אתה עובר דרך הרוח. והרוח זה פיתויים. ופיתויים זה לאו דווקא כמו שאופק שהיה כאן אמר לנו. פיתויים זה גם מושג של לכעוס או לא לכעוס. לוותר או לא לוותר. סיפור שסיפר הרב יוספי על חתונה שהייתה בבני ברק. לפני החתונה היה אירוסין. ודוד של החתן, כאשר הוא מגיע לאירוסין, להפתעתו הוא רואה שאבא של הכלה, הם למדו ביחד באותה ישיבה. אז דוד של החתן בא לאבא של הכלה, וואלה, מה נשמע? 25 שנה לא רואה אחד השני. איזה שמחה, חיבוקים, נשיקות. עד שהאירוסין מתחילים, הם מדברים בינם לבין עצמם, דוד של החתן אומר לאבא של הכלה, אתה זוכר שהיינו ביחד בישיבה? אתה זוכר שנעלו אותך בחדר? ופחדת! אתה זוכר? האבא של הכלה שומע את זה ומתחיל לבכות. הוא אומר לדוד, תדע לך, אני עד היום לא סולח למי שעשה לי את זה
זה השאיר בי כזאת צלקת, הייתי ילד קטן, הייתי בטוח שזהו, נועלים אותי ושורפים אותי פה, ואני לא יודע מה עושים לי פה. אני לא אשכח לו את זה, זה טראומה לכל החיים, אני עד לא מפחד מקומות סגורים. וככה מסתיים העניין. אבל הדוד מטפטף לו משהו ללב. כי הדוד מגיע לאחד הרבנים בבני ברק, שופך לפניו את הלב, ספר לו את כל הסיפור, רק מוסיף פרט אחד. שאני אומר לו, אני הדוד, הוא זה שנעלתי את אבא של הכלה מאחורי הדלת. הוא לא יודע זה אני. אבל עכשיו, אחרי שם, הייתי בטוח שסתם בצחוק. מה, מי שם לב לזה? אני ראיתי אותו בוכה, אדם מבוגר באירוסים של הבת שלו, אני הבנתי שזה לא צחוק. מה אני עושה עכשיו? עכשיו אדם נכנסת ברוח. התלבטויות, התלבטויות, לכאן ולכאן, לכאן ולכאן. הרוח היא חיצונית, מבחינה חיצונית, תהיה בשקט, מה אכפת לך? למה לדבר? למה לפתוח פצעים? תן לזה, זה יעבור כמו הרוח. זה יעבור, לא. אדם גאוותן, חז"ל קוראים לזה, שהוא מלא ברוח. נפוח קוראים לזה. הוא לא רוצה לאבד את הדרגה שלו. אז בואו נראה איך אתה עומד בניסיון. בואו נראה איך אתה עומד בניסיון. אומר לו הרב, תדע לך. אם אתה לא רוצה צרות, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, תתקשר לאבא של הכלה, תגיד לו זה אני, ותבקש ממנו סליחה. הרוח נושבת קרירה. בפנים יש לו שערת רוחות. הוא לא יודע מה לעשות. מצבי רוח תופסים אותו למעלה, למטה. עכשיו הוא צריך להחליט. מה השם שלך? מה המשמעות שלך בחיים? לאן אתה צריך להגיע? אתה מחפש אמת או לא? אתה תתחבא מאחורי איזשהו סלע? או שאתה תתמודד עם הדברים? של נעליך מעל רגליך כאדמה שאתה עומד עליה, אדמת קודשי. בורא עולם מעמיד לך עכשיו בניסיון. לפעמים תזכור, הניסיון הזה אולי יפתח לך דברים. אל תברח ממנו. תנסה לראות אם אתה יכול להתמודד איתו. הוא מרים טלפון לאבא של הכלה. הוא אומר לו, שלום, אני מדבר ככה וככה, אתה זוכר, הישיבה, אתה זוכר, נעלו אותך, אתה יודע, זה אני. האבא של הכלה, שקט מאחורי הקו. אומר לו, הדוד, אני מתחנן מפניך, תסלח לי. לא הייתי מודע לזה, היינו ילדים. אם הייתי יודע שככה פגעתי בך, אני הייתי עושה הכל כדי לשכנע אותך לבקש סליחה. תסלח לי! אומר לו, אבא של הכלה, כיוון שאני מרגיש את הלב שלך, ואני מבין שאתה אמיתי, אני סולח לך. ערב ראש השנה, הדוד של החתן מרים טלפון לאבא של הכלה, ואומר לו, אני רוצה לבשר אותך בשורות טובות. קודם כל, אני אגיד לך שנה טובה. אבל לבשר לך בשורות טובות, כי ברוך השם, אשתי בהיריון. אחרי 26 שנה של עקרות. אדם לפעמים רוצה לברוח. יש לך ניסיון קשה. לא בא לי, בא לי לברוח מזה. אולי הניסיון הזה עומד מאחוריו כל מה שרצית לעצמך. רק יש מבחן. צריך לעמוד ברוח. לעמוד איתן. חז"ל קוראים לאברהם אבינו איתן האזרחי. שעמד איתן, עמד בניסיון. אפילו ניסיון אבסורד, כמו עקדת יצחק. שאומרים לו, קח את הבן שלך, את יחידך, אשר ראית, ואברהם הוא שיא החסד. הניסיונות בדרך כלל זה בדיוק ההפך מהטבע שלך. זה לא מה שקל לך, זה לא ניסיון, זה אתה זורם הרוח. שם זה משמעות. זה לעמוד יציב, איתן, אני הולך עכשיו, אני עומד בזה. לא מתרגש, לא מהחברה, לא מהשטויות שלי. אני מסוגל לעשות את זה. אולי בשביל זה באתי לעולם. לעמוד בכזה ניסיון. ומלך חז"ל אומרים, כל השיחה שלנו רמוזה בשיר אחד שכולכם מכירים. והוא, השפן הקטן שכח לסגור הדלת. הצטנן המסכן וקיבל זלת. לא, לא, לא. לא. עליו שכן דילגתי.
לא, לא, יש שלוש פעמים. לא, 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 אבצ'י, לא, אבצ'י, לא, לא, לא. זהו. מבחינתי הסוף חשוב. לא, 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 לא. תגיד לי, יש לי כמה שאלות על השיר הזה. שאלה ראשונה. למה דווקא שפן? צב, לא טוב? מה קרה? היה פעם שלושה. צב, שואל ואריה. ישבו דנו ואמרו, בא לנו גלידה, מי אביא? אמר השואל, אני חושב שהצב הוא הנבחר. למה אני צריך לעזור לך פה? אני אתן לי היועץ שלך, ואתה אריה, לא מתאים לך, אתה מלך החיות. שהצב ילך. אמר, יאללה, סע. טוב, יצא לצד לדרך. עוברת שעה, שעתיים, כמעט יום. אומר השואל, בוא נה, איפה הצב הזה, תאמין לי. יבוא לפה, אני עם כפית אוכל לו את הראש, עם כפית אוכל לו את הראש. אריה אומר ככה, אני מוציא לו את הרגליים, פתאום הצב מגיח מסיכים, אומר, תמשיכו ללכלך עליי, אני לא הולך. לוקח לו זמן. בסדר, תן לו את הקצב שלו, על מה רע? הצב הקטן. עכשיו, מה תגיד לי? לא, זה חרוז, השפן הקטן. בגלל חרוז, חסר חרוזים בעולם. אלבש לו את התיק על השפן. א', ב', למה קטן? שפן גדול לא צריך לסגור את הדלת. וחוץ מזה מה, הוא ראה בגלל, מי ישאיר דלת פתוחה בכלל? תגיד, שכח לסגור את החלון, זה יותר הגיוני, להצטנן. חלון, מאיפה הרוח נכנסת? מהדלת? מהחלון? ושאלה האחרונה, מה זה לה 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 לה? נגמרו המילים, אז הוא דחף כאילו כמה ללאלות. אל הציבור יקר, עם זה אני שולח אתכם הביתה. עם חומר למחשבה, לא, אני אפרש לכם, מה תדאגו? לא, עכשיו תלכו הביתה, כאילו, יו, מה זה השפן באמת? איך לא חשבתי על זה? אני מוציא את זה מהלקסיקון, אני גננת, די, נמאס. אני אסביר לכם, אבל למעשה, כדי שנבין את הדברים, כיצד הם עובדים. חז"ל אומרים, השפן זה אותיות הנפש. הנפש של האדם היא הקטנה. כי אם הוא היה מספיק גדול, הוא יודע שתעבוד זה שטויות. זה לא הכל בחיים. בתעבוד אני אותו דבר כמו בן אדם, כמו בעל חיים, אני עדיין לא אני. לכן לצערנו הרב, מפה מתחילות הבעיות. כאשר שוכחים לסגור את הדלת. חז"ל אומרים, אתה יודע מה עומד מאחורי הדלת? לפתח חטאת רובץ. עדיין נמצא בשיעור, אז זה מרגיש מה זה התעלות רוחנית. לא, אני בן אדם טוב, אני, אין לי שתי מטרות. איך יוצא מהדלת לרחוב, אתה מבין? בחוץ, יש קור כלבים. הצטנן המסכן. פעם היה חזק באמונה, זו תחזיק אותה, אני מחזיר את כל העולם בתשובה, מחזיר את כולם עכשיו. הרחוב זה רחוב של יפת. עולם מערבי, חיצוני, עזב אותך. מה אתה שווה? כמה כסף יש לך? איזה תואר, איזה רכב אתה נוסע? רוחניות, פנימיות, זה, אתה יודע. העיקר שאתה שומר נסורת, זה גם גדול. לא, הוא מסורתי. יש מסור A, מסור B, מסור T. הוא חותך לפי מה שהוא אוהב בעוגה, הוא לוקח. זה יפה, בינינו עדיף מכלום. אבל בחוץ זה מצנן אחד גדול, אדם רוצה להיות אדם טוב. אני אומר, אדם רוצה להיות אדם טוב. הוא רק פותח את העיתון, רק שומע חדשות, כמה רע, כמה רע. וזה מחלחל ומחלחל ומחלחל. אכן הוא מצטנן. כשהוא מצטנן, כל ההתלהבות יצאה לו, קבל נזלת. האמת, רציתי לדלג על הנזלת. אבל הקבל הנזלת הוא נהיה כמו מדוזה. ג'לי, ג'לי כזה. סליחה, זהו, אמרתי לדלג על זה. מה זה מדוזה? הכוונה, אין לו חוש שדרה, זהו, עד שהוא היה לו בעיה, היה לו עקרונות, היה לו אידיאלים. יצא לחברה, נהיה ג'לי. לאן שהחברה לוקחת אותו, עולה, יאללה, אחרי כולם, ולא נעים לי, מה יגידו עליי, הצטנן המסכן וקיבל נזלת. לכן התכלית שלך צריכה להיות לה, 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 לה. לה, מה זה לה? לה, השם. למד ה', לה, השם. אני צריך לשאוף לשם. אני בני שם. בני שם יודעים ומפרסמים את שם השם בעולם. עם זו יצרתי תהילתי, יספרו. זה התכלית של כולנו בתור עם ישראל. להראות לעולם איך אמורים לחיות. לדעת שהשם הוא העיקרי, התכלית היא העיקרית. לכן כתוב שיפותו של יפת תשכון באוהלי שם.
אין לי בעיה עם חיצוניות, אין לי בעיה עם כסף, זה נהדר. אבל תכניס את זה לאוהלי שם, שיהיה לזה מטרה, משמעות. תהיה מצדי מולטי מיליארדר, אבל מה אתה עושה עם החיים שלך, חמוד שלי? כל כך הרבה כסף, צריך איזה בית ענק. מחצי בית לא אתה מסתדר. תעזור לעניים, תעזור למסכנים, לא יודע, תעשה עם עצמך משהו, תעזור עם עצמך משהו, תעשה משהו. אתה תראה איזה שמחה אתה תקבל בחיים. כי חז"ל אומרים כי אין שמחה כהתרת הספקות. וספק, זה המושג הקבלי שנקרא עמלק, שמצנן את האמבטיה. הוא לפתח אתה תרובץ, בחוץ קר. קר בחוץ. אתה צריך מלא להתחמם בשיעורים, להתחמם באמת. להתחמם ביראת שמיים. אז אתה יוצא החוצה. אתה יכול באמת להיות דבוק בהשם. בשם בגדול! ובשם שלך בפרט, כי יש לך תכלית שבאת לעולם. התכלית צריכה לעבור דרך החם, דרך היפת. אבל להגיע להשם. אל תשכב, אל תטבע במים. תזכה להיות כאוניות סוחר. תזכה לעבור את החיים האלה בשלום. תשתמש במים, אבל אל תטבע בהם. כי אתה מיוחד. היצירה חד פעמית שבורא עולם ברא בעולמו. וכשיבוא לפניך פיתוי, מכזה כיוון או אחר, תדע שהפיתוי הזה הוא מקפצה. להוציא מהכוח אל הפועל את השם האמיתי שלך. טוב שם משמן טוב, מסיים שלמה המלך. כי אדם שיזכה לשם טוב באמת, למשמעות אמיתית, יעמוד בפיתויים ולא יתרגש, יצליח לעבור את החיים האלה בשלום. שמזכה אותנו, אמן כן יהי רצון.